הבאטה, שזה החור של הדונלדס, הם נראים כמו סופגניות קטנות, ריקות מבפנים, מבחינת תכולה, מעל אני שם רטבים לפי בחירתך. רוצה כזה. אני באמת מאוד מבצע. רוצה כזה. מה הזמנת לו? בטא 15 יחידות. ואיזה רטבים אתה חושב? הם חייבים לשים פה פאקינג תמונה של הדבר. ירושלים זה קצת החור של הדונלד, לא? או מיי גאד, זה הרבה יותר מורכב ממה שחשבתי. זה... יש פה קראפט. כל דבר. יש פה פאקינג קראפט, אני אוהב את זה. יואו, איזה סיומת, איזה סיומת ירושלים.